כאן יוצאות, כאן עפות, מחייכות, נוצצות, שהקשתות אותנו כאן עודפות. חברות חזקות, כאן ביחד שרות, בחיוך אתכם אנחנו עודפות. כשהמוזיקה מתגברת, אתם אמרים, דבר אותנו לא יחזור. אנחנו וינקס הומור, נהיה כולנו יחד. אנחנו וינקס הומור, שומרות על השטח, שומרות על חברינו, לכן כוחנו רק יגדל לנצח. אנחנו וינקס הומור. בנות טריקס רצו להתנקם בבנות ווינקס והחליטו לתקוף את דפני הנמפה של דומינו. אחרי ששחררו את הייצור של המעמקים שתקף את הארמון של דומינו, בנות ווינקס היו צריכות לשכנע את דפני שהיא עדיין חזקה כפי שהייתה בעבר. גם קיקו לא מאמין. נו, קדימה, תוביל אותנו. כבר לא הייתה לו סבלנות לחכות, ממש בקושי עצם עין כל הלילה. או, דפני. את באמת אוהבי כל כך לגור באלפיה. את בטח מתרגשת מזה כל כך. ליתר דיוק אני עזבנית יותר. אבל למה? את לא צריכה להיות. את תהיי מורה מדהימה לגמרי של היסטוריית הקסם. אם מישהו יודע את ההיסטוריה של הקסם, הרי זו את! תודה, בלום. אבל אני פשוט לא מסוכלת להיפטר מהפחד הזה. קיקו ממש צודק. תעמדי זקוף ותהיי גאה. זו עומדת להיות שנה ממש מדהימה. תראי את התלמידות החדשות. הן עומדות להיות פיות ממש כמונו. והן יצטרכו מישהו שיוכלו לסמוך עליו. מישהו ממש כמוך. נכון שזה נהדר? ברור, אבל עכשיו אני מתה מפחד. בנות, בנות, בואו נזוז. זו ממש לא מסיבה, נשים צעירות. קדימה, תתקבצו סביבי. כן, גברת זלדה. או, לא את, פרופסור. אני התכוונתי לתלמידות. אוקיי, פיות צעירות, עכשיו תקשיבו לי ממש טוב. בנות, בנות, תקשיבו כשמדברים אליכן. זה כלל מספר אחת. יש דברים שבחיים לא השתנו. ועכשיו, החלוקה לחדרים. בואו איתי. הבית החם והנעים. היי, היי בלום. היי מוזה. היי בלום, טוב כל כך לראות אותך. אז, מה את אומרת על זה? אני לא מאמינה שהספקתן להתאקלם כל כך מהר. המקום הזה מתחיל להיות די צפוף. אני חושבת שהוא נעים, חם וגם אישי כזה. יותר כמו נעים, חם וכאוטי כזה, מה שאנחנו צריכים זה לפשט אותו קצת. טוב, בואו נראה. זהו, מזוודות בלי שום בלגן. קיקו! איפה סטלה? היא כבר עובדת בחדר שלה. אוקיי, סיימתי עם הכושר. תודה, סטלה. או, וואו. תראו את זה. כל התלמידות האלה מגיעות מהחדר של סטלה. היי, תראו. מה סטלה כבר מתכננת עכשיו? סטלה פתחה כאן בוטיק. אל תלכו בעקבות האופנה, תהיו אתן האופנה. בוטיק של בגדים? כאילו כאן באלפיה? הבאה בתור. אני צריכה לראות את זה במו עיניי. מה את אומרת? וגם אני. סטלה? סטלה? המעצבת, עמוק בתוך המחשבות. ווינקס!
אני שמחה כל כך שאתן כאן. אתן מסתכלות על התחלה של משהו כאילו מגה גדול. בקרוב אני אהיה המעצבת הכי מפורסמת כאילו בכל הממד הקסום. וזה אפילו לא החלק הכי מרגש כאן. חכו עד שאתן תשמעו. אנחנו צריכות להיות מודאגות? אתן, חברות טובות שלי, תהיו הפנים הרשמיות של אופנת סטלה. כל מראה חדש יתחיל אצלכן, כמובן. וואו! איזה יופי! אוו, טקנה, את נראית כל כך הורסת. אוו, תודה לך, סטלה. בנות, יש מישהי למעלה? גריזלדה, אסור שהיא תגלה כאן את הבוטיק שלי. מה אתם עושות כאן בפנים? אנחנו רק מנקות לקראת השנה החדשה בבית הספר. כל הכבוד, סטלה, סוף סוף. אני מניחה שזה שייך לך, בלום. קיקו. אתן מוזמנות לכיתה של שיעור היסטוריית הקסם, בנות, לנאום של המנהלת פרגונדה. תלמידות יקרות ומורים יקרים, אני שמחה מאוד לפתוח את שנת הלימודים החדשה שלנו כאן באלפייה. בשנה זו מורה להיסטוריה של הקסם מיוחדת מאוד מצטרפת אלינו, הנסיכה דפני של דומינו. לוקט! פיף! קרה! אמור! שרי! ג'אג'ה! הפיקסיות! היינו חייבות להגיע הנה כדי לחגוג אתכם. בדיוק ככה! זו שנת המאה של פרגונדה כמנהלת בית הספר! אוי, לא היה לי שום מושג! זה בעצם היה אמור להיות סוד. חגיגות השנה גורמות לי להרגיש סקנה. בואו נריע כולנו למנהלת פרגונדה! זה ממש לא הכל! הבאנו לך הפתעה ממש מיוחדת! זה שם בחוץ, בחצר בית הספר! קודם, יש לנו מזג אוויר מושלם לחגיגות! שנית, המתנה של הפיקסיות! בואו נתחיל במסיבה! זמן למסיבה! תרגיש את הקצב, כי זה זמן למסיבה! עושה כאן כולנו כחיים, את הלילה לא נשכח! זמן למסיבה! יכול כאן כולנו, כי זה זמן למסיבה! יש כאן המון ניצוצות, אז נרקוד וגם נשמח! כן! וואו! כן! בנות! גברת סטלה, בבקשה תתנהגי יפה! טעות שלי. את צריכה להירגע קצת, גריזלדה. זו הרי מסיבה. אני יכולה? ברור שכן, גבירתי המנהלת. ברוך שובכן, בנות. בכל שנה חדשה מגיעה קבוצה של תלמידות חדשות כדי לשפר את הכישורים שלהן ולחדד את המוחות. אני מצפה מכל אחת ואחת מכן לתמוך בתלמידות הצעירות שלנו בזמן שכמה מהן מתחילות בנתיב חדש. כאן במגדל המעונן אתן תהפכו למחשפות. אבל קודם כל תצטרכו להוכיח שאתן ראויות. טוב, מי רוצה להיות ראשונה? את, איך קוראים לך? שמי הוא סלינה, והגעתי מכדור הארץ. טוב, סלינה, תראי לנו מה את יכולה לעשות. אני אשמח לעשות את זה. את
טוב, זה בעצם קובץ אגדות. כן, תמשיכי. בדפים שלו כתובות כל האגדות שקיימות בכל רחבי העולם, ולי יש כוח להקים אותן לתחייה בהקראה של האגדות האלה. מעניין מאוד. תראי לי איך זה פועל. זו האגדה של הטרולים של יער גלום. הם חיו פעם ביערות של מג'יקס, והטילו אימה והרס בכל מקום. עד שהם הובסו על ידי הפיקסים. אני מכירה את הסיפור הזה. הפיקסים חתמו את הטרולים מתחת לכפר שלהם. בדיוק ככה. קובץ אגדות? הטרולים של יער גלום. אני משחררת אתכם לנקום את נקמתכם בכפר של הפיקסים. זה בלתי אפשרי. איך הם הצליחו להשתחרר? תעצרו את המסיבה! הצילו! אני צריכה שכולם יפסיקו תכף ומיד את מה שהם עושים! פיקסיות קטנות! תחזרו מיד לכפר שלכם! הטרולים של יער גלום תוקפים אותנו! חשבתי שהיצורים האלה ננענו כבר לפני מאות שנים. פיקסים, תתאחדו! אנחנו חייבות ללכת, הפיקסים כולם בסכנה גדולה. ובנות ווינקס באות ישר אחריכן. ווינקס קסום! סיירניקס! מרגישה בכל גלום, הפייה של אש הדרקון! מתחבר למה... מוזה, הפייה של המוזיקה! תנועה סיירניקס... טקנה, הפייה של הטכנולוגיה! פתאום היה מזכיר... פלורה, הפייה של הטבע! לילה, הפייה של הגלים! סטלה, הפייה של השמש הזורחת! לא במשמרת שלי! אתם הפרעתם למסיבה שלנו, וזה כאילו הדבר הכי נורא לעשות. הם גם מפרקים לחתיכות את כפר הפיקסים! נכון! אנחנו ננקום בכם גם על זה! כערם של אור! מיתר תבוסה! עקיצת נקטון! טוב, זה לא היה כזה נורא. אני מקווה שהחבר'ה האלה למדו את הלקח שלהם. עוד טרולים? כמה כאלה יש בכלל? בהחלט יותר מדי. נו כבר, ווינקס. בואו נשלח אותם חזרה למקום שממנו הם באו. קופצים ברחבי כל הכפר. אולי הם נסגור את החור הזה שם? זה כבר מתחיל לצאת בשליטה. בואו נוציא מכאן את כל הפיקסים. את מחזיקה בכוח נדיר ביותר, סלינה. אם מה שאת אומרת לי נכון, אז בטח נוצר עכשיו כאוס גדול מאוד בכפר. בדיוק ככה. אני צריכה לראות את זה בעצמי. אין קסם. מספיק עם זה. קובץ האגדות הזה חזק במידה קיצונית. את הוכחת את הכוחות שלך, סלינה, אבל את חייבת לשים סוף לכל ההרס הזה ברגע זה. שהאגדה של הטרולים תסתיים ממש כאן.
את זה? מה זה? מה קרה? הטרולים, הם נעלמו מכאן. נכח גם כל הפיקסים? ננפיה? לאן כולם נעלמו עכשיו? אולי הם שיגרו את עצמם לאן שהוא. רק שנייה, תנו לי לראות אם אני מרגישה משהו. אוי, לא. זה מטורף לגמרי. אלה חדשות ממש לא טובות. כאילו, כל הפיקסים בכלל לא קיימים יותר במימד הקסום. אבל איך זה יכול היה לקרות? קובץ האגדות. זה בהחלט מאוד יוצא דופן. אין שום ספק שזה אחד מהחפצים הכי חזקים שראיתי בשתי המאות האחרונות. את צודקת לגמרי, גריפין. בנות ריקס. מי יש לנו כאן היום? תראו אותך מתפוצצת לגמרי מכישרון. תודה לך. לא ציפית שנתגלגלנה מהר כל כך, נכון שלא המנהלת גריפין? אנחנו פשוט התגעגענו כל כך למגדל המאומנה. איך אתן מעיזות לחזור הנה אחרי כל מה שעשיתן? אוי, נו באמת, את עוד לא ראית שום דבר. ועכשיו החוצה! תסתלקו מיד מבית הספר שלי! גריפין, את ממש מאכזבת אותנו! הגיע הזמן שבנות טריקס ישלטו בבית הספר הזה! בחיים לא! אתן תצטרכו להביס אותי קודם! טוב, אז כרצונך! אבל אל תגידי שלא הזהרנו אותה. סטורמי, תשימו את הציפור הקטנה והעצובה הזאת בכלוב. בדיוק במקום שאליו היא שייכת. תפחד מאיתנו, מכשפות צעירות. אני אחראית כאן עכשיו, וזוהי רק ההתחלה. לכל אחת מכן מצפה עתיד מלא בתהילה ובהרפתקאות, מכיוון שבקרוב המכשפות ישלטו בכל הממד הקסום שלנו, ושום דבר לא יצליח לעצור אותנו. טריקס! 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 תהיו בשקט ותתכוננו, בנות. אתן מוכנות, אחיות? תחזרו לחדרים שלכן ותהיו מוכנות לפעול. אנחנו צריכות לטפל עכשיו בכמה פיות. לא מהר כל כך. את, חכי שנייה אחת. ראינו מה שעשית בספר הזה. כן, בדיוק בזה.
קובץ האגדות? קובץ האגדות, כן, כמובן. את מכשפה מוכשרת כל כך. אנחנו יכולות ללמוד כמה דברים ממך. אתן כאילו רציניות? או, כן, רציניות מאוד. ואנחנו רוצות להציע לך הצעה. אנחנו נלמד אותך כל מה שאנחנו יודעות על הכוח האפל. ובתמורה לכך, אנחנו רק רוצות שאת תקראי לנו כמה אגדות מהספר הזה. נשמע לי ממש טוב, אני בפנים. אוה, זה עומד להיות כזה כיף גדול. לא צריך לדאוג, פיקסיות. פרגונדה תעזור לנו להבין מה קרה כאן. היי, זהירות! מה זה היה? הוא מתחיל לאבד שליטה. קרית מורפיקס! אז הוא בחיים, למזלו הגדול, אבל הוא פצוע ומותש לגמרי. איזה מסכן קטן. הכל בסדר גמור, אנחנו כבר נטפל בך. רק שנייה, ווינקס, נראה לי כאילו הוא רוצה להגיד לנו משהו. אני לא מדברת אורבית. טוב, גם אני לא, סטלה, אבל אני מכירה מישהו שכן יכול לעזור לנו. המומחים מזמינים את בנות ווינקס לאימונים שלהם בבית הספר לינפאה. בינתיים, סלינה מקריאה את הסיפור על הטירנטים שבקובץ האגדות, וגורמת לעצים העתיקים לתקוף את בית הספר לינפאה. בנות ווינקס יעמדו מול כוח חזק ביותר, ויצטרכו למצוא כוחות להילחם בו.